הוא פדופיל, ככה היה כתוב עליו בכל מקום ברשת, אבל אם לא כתוב שום דבר אחר, אז כנראה שזה נכון. למעשה, התשובה הייתה רחוקה מהאמת, כי כל מה שקרה לאותו בן אדם חסר מזל, זה שהוא היה בדרך למרוץ פוליטי כלשהו, ובגלל פוליטיקה ארגונית, המתחרה שלו החליט להעליל עליו עלילות שווא, וכתב עליו והכפיש את שמו, וכתב שהוא פדופיל, לא רק זה הלך והגיש תלונה במשטרה, וכמובן שמה שכולם קוראים זה נפתחה תלונה במשטרה על הטרדה של ילדים, אני אפילו לא אחזור על הדברים הנוראים האלה, וכמובן שזו הייתה תלונת שווא. אבל אותו בן אדם לא רק שרץ להגיש תלונה במשטרה, הוא גם כמובן הדליף את זה לעיתון המקומי, צירף את האסמכתה שעל ג'וני הוגשה תלונה על זה שהוא פדופיל ונפתחה תלונה במשטרה. העיתון שאוהב חדשות כאלה מיד רץ ופרסם את זה, ובמשך שנים, קרוב לעשר שנים, שזה רודף את ג'וני. למעשה ג'וני הוא איש עסקים שבכל פעם שמחפשים את שמו בגוגל, תנחשו מה קופץ ראשון, שהבן אדם נחשד בפדופיליה ובהתעללות מינית בילדים. נורא, פשוט נורא, אבל אין מה לעשות, כי לגוגל יש זיכרון אינסופי. אז יש מה לעשות, וזה מה שאמרנו לג'וני לעשות, מאחר ואני מכיר אותו שנים, הוא לקוח שלי לפני הרבה מאוד זמן, והיינו חייבים לעזור לו, במיוחד אחרי שידענו שהמשטרה נקטה אותו מהאשמה, הוכחה חפותו, והכל היה עלילת שווא. מה שעשינו זה כמובן דאגנו למוניטין חיובי, להעלאה של כתבות חיוביות על שמו, כי מה שקרה זה שג'וני מעולם לא דאג לנוכחות שלו ברשת, וזה סיפור אמיתי. כל מה שהיה מופיע כשהיו מחפשים אותו זה רק הנושא הזה, והוא אף פעם לא היה יכול לטפל באנשים שהוא לא יודע שקרו את זה, אלא אם מישהו בא והיה מתיח בפניו והיה אומר לו, תשמע, קראתי שאתה פדופיל, מעטים היו עושים את זה, הוא היה מסביר מראה הסמכתאות ונאלץ להתגונן על לא עוול בכפו, כי שוב, לאינטרנט הזיכרון הוא אינסופי. אז מה קורה ולמה אני מספר לכם את זה? כי תקשיבו, אם אתם לא תכתבו עליכם, או לא תדאגו שיכתבו עליכם, או לא תדאגו לנקות את המוניטין שלכם באינטרנט, גם עליכם ימצאו דברים שאתם לא רוצים. יכול להיות שאם אתם לא דואגים לביקורות חיוביות, ימצאו עליכם ביקורות שליליות. יכול להיות שיחפשו את השם שלכם וימצאו את זה, בגלל איזה תביעה שפעם עשיתם ומוצדקת ככל שהיא תהיה, זה עדיין מופיע שהייתם מעורבים בהליך משפטי. מוצאים עליכם הכל, כולל את הטוקי שמכרתם לפני 10 שנים ואת המאזדה שמכרתם לפני 15 שנה. מה שאתם צריכים להבין זה שכל אחד צריך לדאוג למוניטין שלו ברשת. הוא צריך לחפש לראות מה מופיע עליו, להעלות תכנים ולעשות את זה בצורה כזאת שהיא תהיה איכותית וכמותית. כי זה לא יספיק להעלות כתבה אחת או שתיים. כדי להעלים את זה ולדעת איך מנהלים מוניטין ברשת, אני מזמין אתכם. זה היום האחרון שאני אזמין אתכם, כי הכנס הוא מחר. מ-9 עד 1, 64 דרכים לעשות תוכן, כולל תוכן לעצלנים, אוטומציות, תוכנות שאפשר להשתמש בהם, 64 רעיונות שונים איך לייצר תוכן, גם אם לא בא לכם לעשות אותו בעצמכם, 97 שקל זה כל מה שזה עולה, הזדמנות אחרונה, כי הכנס הוא מחר, משאיר לכם פה קישור, נתראה בכנס, ומה שבטוח גם בשיעור של מחר. ביי ביי.